אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, רציתי לשתף אתכם במקרה מאוד טרגי של רופא צעיר בן 37 מעוספיא בשם אמיר עזמי, אשר נפטר מדום לב לפני 10 ימים. אותו רופא לפני חודש כתב לשר הבריאות שהיה לו 2 מקרים בתור מנהל בקופת חולים מאוחדת בדאלית אל-כרמל, 2 מקרים של חולים שבאו אליו עם לחצים בחזה ועם שינויים בקצב הלב, והזמין טיפול נמרץ, ניידת טיפול נמרץ, אך לצערו, כפי שכתב, הגיע אמבולנס רגיל. נאמר לו שאין באזור ניידת טיפול נמרץ, כך שאין גם ציוד החייאה נכון, ואחרי זה 2 החולים הגיעו לבית חולים כרמל, טיפלו בהם בסנטורים והצילו את חייהם. הוא כתב לשר הבריאות שעבד במשך 7 שנים ברמב"ם, גם במחלקה הפנימית וגם במיון, ושם לא הייתה שום בעיה לאף אזרח תושב חיפה או הקריות להגיע כאשר הוא מרגיש עם לחצים בחזה, להגיע לבית חולים רמב"ם עם אמבולנס של טיפול נמרץ. אך משום מה בכפרים, בפריפריה, בדליה ובעוספיא אין טיפול נמרץ. לצערנו הרב המכתב עוד לא נעלה על ידי שר הבריאות, והתבשרנו לפני 10 ימים שאותו רופא צעיר קיבל דום לב ונפטר, והשאיר ילדים קטנים והשאיר משפחה מוכה, ואנחנו כולנו בהלם. ולכן אדוני היושב ראש, אני רוצה לשאול, איך אפשר שבכפרים שלנו אין תחנות מד"א, אין ניידות טיפול נמרץ? למה אזרח צריך לקבל טיפול א' ואזרח אחר, אותו אזרח שמשלם אותם מיסים ומהגן על המדינה, מקבל טיפול סוג ג' או סוג ד'? לכן אני מקווה שאנחנו נוכל לקיים את המצווה של הרופא ונביא ניידת טיפול נמרץ ונקים גם תחנת מד"א בכל יישוב כדי להציל חיי אדם. תודה רבה.